Asya as magidrot moti mata maropolek shulchan העולם בורא פרי האדמה. מריה, למה אוכלים כרפס? כי כרפס זה כמו אביב. Bravo, it reminds us of spring, אביב, אנחנו זוכרים את האביב ואוכלים כרפס. הלך מעניה, די אכלו זרוע נטויה שתיים ובמורה גדול אלו עשר מכות צפרדע עשר שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש היה קיים על בתי אבותינו במצרים. אמרו שאנו האוכלים